אימון ידיים, כמה זה בעצם חשוב להתפתחות שלנו כמתופפים, או לשימור היכולות ולפיתוח הקואורדינציה? אז התשובה היא מאוד, אוקיי? אימון ידיים הוא בעצם הכל כשזה מגיע להתפתחות שלנו כמתופפים. יהיה פשוט נפלא אם נתמיד את האימונים האלה ונטמיע אותם על בסיס יומי. מה שחשוב זה כל יום קצת. אפילו 10 דקות ביום יעשו דרך ארוכה בפיתוח, פיתוח היכולות שלנו. אז חשוב להבין את הלמה, קודם כל. למה בעצם חשוב שתאמנו את הידיים שלכם כל יום קצת? היכולות בידיים, החופשיות עם המקלות, הביצועים, הנוחות, זה מה שעובר מאיתנו החוצה כלפי המאזין לנו כשאנחנו מתופפים. ככל שאנחנו יודעים יותר וככל שאנחנו שולטים יותר בביצועים שלנו, אנחנו מתופפים טוב יותר או נעים יותר, יפה יותר. אז בואו נתחיל בתוכנית האימונים הזאת ושוב נשתדל להטמיע אותה על בסיס יומי. זאת המטרה שלה בעצם. תרגילי חימום. אז יש המון תרגילי חימום, אולי אפילו יותר מדי, ויכול להיות שאתם כבר מכירים חלק נכבד מאוד מהתרגילים שבעצם מחממים לנו את הידיים. תרגילי חימום מאוד מומלץ וחשוב לבצע לפני בעצם כל פעם שאנחנו עושים משהו שקשור לתופים. ממש לפני כל פעם שאנחנו יושבים על הסט ובאים להתאמן, לנגן, לבצע משהו, חימום. אתם רוצים שיהיה שעון לידכם כדי לעקוב אחרי כמה זמן אתם מבצעים כל תרגיל, וכמובן שיהיה לידכם מטרונום, כי בלי מטרונום זה לא מאבד את המטרה בעצם. אז יש לנו פה 2 תרגילי חימום להפעם, והם כאלה. תרגיל ראשון חימום הוא פשוט, פשוט סינגלים למשך דקה. סינגלים למשך דקה ב-16. אוקיי? הנה אני מפעיל רגע את המטרונום, ויש לנו פה משהו נוח, לדוגמה 70. אתם רוצים לעשות את זה למשך דקה. לא להבליט שום דבר, שום מכה, אלא להניח גם לא חזק מדי. פשוט להחזיק דקה בשש עשיריות או 16. אנחנו על 70 כרגע, אם נוח לכם 80, 90, 100, 200, זה לא משנה באמת, העיקר שתזיזו את הידיים קצת. אז זה התרגיל הראשון למשך דקה, להפעיל מטרונום, לתת 16 ימין שמאל, סינגלים פשוט. התרגיל השני הולך להיות קצת יותר כיפי, 4 מכות בכל יד למשך פעמיים, ואז 3 מכות בכל יד למשך פעמיים, ואז 2-2. שימו לב, 4-4-4-4. 3-3-3-3 ו-2-2, אוקיי? שוב, נפעיל 70. 4-4. ארבע, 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 שלוש, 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 ושתיים, שתיים. שוב, אנחנו עדיין ב-16, ופשוט הסטיקינג שלנו שונה ל-4, 4 ו-3 ו-2 פעם אחת בסוף, וקופץ שוב פעם ומגיע ל-1 שלנו למשך דקה שלמה, פשוט להחזיק את העניין הזה למשך דקה. תרגיל ראשון היה סינגלים, והתרגיל השני הוא זה, זאת אומרת של 2 דקות חימום לפני שאתם מתחילים בכלל להשתמש בקורס הלאה, ולפני שאתם בכלל נכנסים לשבת על סט, וכל דבר שאתם עושים בו, זה החימום שלכם. אז בואו נמשיך לאימון עצמו ונצלול פנימה.